זאת אומרת שאת בוחרת להרגיש רע. אבל אם את היית מודעת, אם את באמת בוחרת, ובאמת היית מודעת לכך שאת בוחרת, אז לא היית מרגישה רע. זאת אומרת, אני בוחרת לומר שזה משעמם, ולכן אני מרגישה רע. אבל אז את כבר לא באמת מרגישה רע, כי את בוחרת להרגיש רע. זה מה שקורה. אבל מה שקורה, אבל זה נכון לגבי כל הבעיות בחיים. אבל את אומרת, לא, אני לא יכולה להתנגד לזה, אני לא יכולה להתנגד לזה. רגע, אבל יש לך בחירה. מה זאת אומרת? מה, אין לך בחירה? את לא יכולה להתנגד? אני יכולה להגיד, לא, אני רוצה להתעניין בזה. מה, מאיפה בא רצון? שאת אומרת, אני לא רוצה את העבודה הזאת, מי מחליט אם תרצי את העבודה הזאת או לא? כי אם יתברר לך שמי שאחראי למה שאת, לזה שמשלם לך בעבודה זה לא את, אם יתברר לך, ונגיד שתגלי שמי שאחראי לכך שמשלם לך בעבודה זה אלוהים, נניח יש אלוהים, תגלי, גילינו של אלוהים, אז תנסי להבין מה השיקולים שלו, מה האינטרסים שלו. כי אם הוא אחראי לכך שהעבודה משלמת אותך, אז את מבינה שזה לא יעזור לך אם תהיה לעבודה אחרת. כי הוא יכול בשנייה להגיד, גם שם ישענם לך. נכון. אז זה לא מעניין אותך להבין? אתה מבינה, חייב להבין. עכשיו, מה אנחנו בעצם שואלים? מי אחראי למה שאת רוצה? מי אחראי למה שאת מרגישה? הבנת? כן. אז בואי ניקח דבר אחד ונבדוק אותו. אני רוצה שנייה, בעצם אני מבין ככה. שנייה. תנסי לחשוב איזה רצון הכי מציק לך, או איזה תחושה הכי מציקה לך, או איזה משהו בעולם הכי מציג לך, ונבדוק מה קורה מאחוריו. זהו, תחשבי שנייה אחת שאני עונה לתוך כדי. כן. אני אומר בעצם, המצב הוא כזה, אני לא בוחר, אבל יש לי חוויה בחירה בגלל שיש לי אפשרויות. אתה, תקשיב. תקשיב, תתרכז. תעשה את האמת, התשובה היא פשוטה. יש. הכל אחד. אתה לא מבין מה זה הכל אחד. אז אני אתן לך תשובה בסקל שלך. יש אלוהים שהוא מחליט שהוא בוחר הכל, והוא מחליט ליצור אותך, שזה אתה בכלל, אתה אלוהים, אתה אלוהים הגדול, שאתה אומר, עזוב, מה, אני אין הגדול, בוא נעשה שאני קטן, נכניס את עצמי, נפצל את עצמי לאינסוף חלקים, ושכל חלק יחשוב שהוא בעצמו עושה, ושיחשוב שהוא בוחר, ושהוא מה שאתה רוצה. אבל החוויה הבחירה זה בגלל שיש אפשרויות בעצם? לא, החוויה הבחירה זה בגלל שאתה כאלוהים רוצה לגרום לעצמך לחשוב ש... אוקיי, יש חוויה בחירה. תכלס, אבל תכלס, במקום שבחות שאני מסתכל. ואם אתה רוצה ותשאל למי גורם לאלוהים, אה? כי הכל אחד. כי אחר כך יש גם עוד קצת שאלה. כן. כי תכלס, שואלים על בחירה, הבחירה עצמה היא יותר חוויה של בעצם התגשמות, אני חושב לזה, התממשות הרצון שלך. כאילו, הבחירה היא תלות של הרצון שלך בכלל. זה לא... הבחירה היא חוויה. היא כאילו, אוקיי, רציתי ככה, אוקיי, אז עשיתי, ולכן אני מרגיש בחירה. אבל תכלס, מה שיותר מעניין זה הרצון עצמו, הוא לא בעיה, טיפו. כי אני כפוף לרצון שלי, כמו איזה כלב אחריו. מה שהוא רוצה, אני חייב אחריו, אני לא יכול להתנגד לרצון שלי. ואם אני אתנגד לרצון שלי, לרצון אחר, אז אני עדיין אתקרב לרצון שלי. אני כל הזמן אחרי הרצון שלי, אז הבחירה היא חרטה, כאילו, אוקיי. אתה מרגיש שעשית, סבבה. כמו שתחשוב ששני כלבים מושכים אותך, משני צדדים, כדי לברוח מאחד, אתה צריך ששני משוך יותר חזק. כן. בואי נצלח, נמשיך. כן, בואי נבדוק. מה את רוצה שנבדוק? חשבת על זה? מה את רוצה שנבדוק? למה אין טעם לחיים? זה מה שרצית לך? לא לחיים, בחיים, כן. אוקיי. עכשיו, תראי. זה נושא בפני עצמו. אני כרגע רוצה להסתכל בהיבט של הבחירה. לא, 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 אני, אין לא אכפת לי, אני רק רוצה להוביל אותך לחוויה שאת המצומצמת, לא בוחרת. אוקיי, שנייה. אני רוצה לשאול שאלה פשוטה. יש משהו שאת חושבת שאת בוחרת בחיים שלך? לא. שום דבר, אין לך שום בחירה. אבל לפני שנייה, אמרת, אני בוחרת לשבת עכשיו. אני נבחרתי איתך בשביל שניתן דוגמה, אז אני אביא מה הדוגמה, את מה שחסר לי בחוליה של ההסבר. אבל אם קודם באמת היית חושבת שאת לא בוחרת כלום, אז לא היית צריכה עוד הסבר. לא, זה לא בחירה. אם את לא בוחרת, אז מה השאלה? אני לא שואל, אני לא אומר, תקשיבי, אני לא אומר אם יש עוד דברים שלא מנת לבחור. אני אומר, את חובה שאת בכלל לא בוחרת, אפילו לא פיפס אחוז, את לא בוחרת אם לשים את האצבע ככה או ככה. שלא, את לא בוחרת. לא, זה הכל מלמעלה. זה בחלק מתוכי, אבל בחלק אחר שבתוכי. מה זה? זה לא היה מתחובה, בחלק... רגע, והיא בוחרת?
סתם לא פתרנו. אז מבחינתך יש הבדל בין רובוט לבין אדם? לא. שום הבדל? עכשיו את רואה את הרובוט נופל עליו הגג, את מצילה אותו? בידיעה. את רואה רובוט שנופל עליו הגג, את מצילה אותו? למה אותה את מצילה אותו? אותה? אם אני מחליטה, אז אני מצילה אותו. זה לא מובן מאליו שאני מצילה אותו. את חושבת, תחשוב בחברה שלך. אני מרגישה כלפיה. למה? אבל למה? מה היא שונה מרובוט? מה היא שונה עבורי מרובוט? כן. רובוט לא יודע שהוא, יודע שהוא רובוט, ואנחנו לא יודעים שאנחנו רובוטים. אותם, רובוט לא יודע, אותם. רובוט? לא יודע. יודע שהוא רובוט? כן. אוקיי. אנחנו לא יודעים. אבל גם את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. אתה עשית את זה. את אמרת שאת יודעת שאת רובוט. כן. אז גם את יודעת שאת רובוט. כן. אז מה את שונה מרובוט לבנתי? אתה לא שאתה מה היא שונה, שאתה מה היא שונה. מה היא שונה מרובוט? את שונה מרובוט? אני חושבת שהתחושה שאני רובוט, כן. היא לא משהו שבא והולך, הוא לא משהו שהוא, היא משהו שאני מתנגדת לו, בסדר? לא הבנתי במה את שונה מרובוט. התודעה שלו שהוא רובוט היא תמידית, התודעה שלי שאני רובוט היא זמנית, היא הראית, היא באה והולכת. קודם כל, את לא יודעת מה התודעה שלו, זה דבר ראשון. יכול להיות שהוא רובוט שהוא כל הזמן חושב שהוא לא רובוט. יכול להיות, את לא יודעת מה התודעה שלו. אבל אני שואל שאלה אחרת. זה שאת עובר לך פעם תודעה, עכשיו חושבת שאת רובוט ופעם לא, זה לא אומר שאת לא רובוט. נכון, זה מה שאמרת. אז במה את שונה ממנו? מבחינה אובייקטיבית מה את שונה ממנו? כי את לפעמים חושבת שאת לא רובוט, וזה את שונה ממנו. אז אני תשובה בשבילך. אני לא יודעת, כי אני לא יודעת. לא, את לא נותנת תשובה בשבילי, אני נותנת תשובה בשבילך. בשבילה מה את חושבת שאת שונה? יש לי שאלה קטנה. רגע, תעצור. איך רובוט יכול לשאול מה אתה בחיים? אתה תעצור. הנה עובדה שואל. הוא לא יודע שהוא לא רובוט. הנה עובדה אתה שואל, תקשיבי, זה לא אין לי תשובה בשבילי. אני אסביר לך למה. כן. תקשיבי, אם באמת לא הייתה לך תשובה, מה פירוש האמירה אין לי תשובה בשבילי? פירושו אני לא יודעת. אבל אם באמת היית בחווה שאת לא יודעת, אם יש הבדל בינך לבין רובוט, היית מתייחסת אחרת לחיים. את לא יודעת, את אומרת, תראה, אין לי תשובה כרגע, אבל אני חושבת שיש הבדל. ובאמת בחוויה הזאת הולכת ביום יום, לא יודעת מה ההבדל בינך לבין רובוט? ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. שאומרים ברמת העיקרון, זה תמיד בהסתייגות. אוקיי. אני לא יוריד. אתה אמרת את האמת, ברמת העיקרון, אבל ביום יום שאני אומרת לבן שלי, תביא לי זה וזה, את לא אומרת, רגע, מה אני שונה מרובוט? למה אני צריכה את זה? מה התכלית? אני יכולה לנסות להסביר את זה מנקודה אחת, כי אני לא יודעת את הסיפה הזאת. כן, תסבירי. זה ברמת העיקרון, ביום יום, שמה שבאבה לומנות, אז יש לי תחושה של טעם לחיים, אוקיי? וברמה... זה לא עיקרון או לא עיקרון, במקום שאני חווה רובוט, אין לי טעם לחיים. אז הבנת, את מתכוונת שלפעמים את חווה שאת חיה בלי סיבה, ואז את חיה כמו רובוט, ולפעמים את חווה שאת חיה עם מטרה ותכלית וזה, ואת לא רובוט. לא. זה מה שהתכוונת. לא. מה? מה התכוונת? מה את באה לומר? תקשיבי, אנחנו עכשיו עוד פעם עוברים נושא. זה לא קשור בכלל לדוגמה שנתת. תקשיבי שנייה, אנחנו עוד פעם עוברים נושא. אני רגע אחד רוצה להגיד משהו פשוט. אני רוצה להביא אותך להכרה, שתדעי שאת חלק מהמנגנון. ושתדעי שכשהמציאות מחליטה שתזוזי את זזה, שהיא מחליטה שתחשבי שאת רובוט, את חושבת שאת רובוט. שהיא מחליטה שתגידי, יש לי סיבה, יש לי סיבה. אבל אני יודעת שאני חלק מהמנגנון. שאני רוצה שתחווי את זה. ביום יום 24 שעות. זהו. עכשיו איך תחביאים, תתבונני בזה. לא, אני חלק במנגנון, אבל יש לי גם את מרחב פעולה שלי. נכון. כי אם הייתה, אם היא לא הייתה, אם היא הייתה חלק במנגנון, היא לא הייתה שואלת מה אתה, במנגנון. ואתה יודע שאתה עכשיו מטעה. גם. הנה, אתה חלק במנגנון, אתה שואל. עזוב, זה לא נכון ברמה הלבית. למה? אני רוצה לגלות לך סוד. מה השיחה האמיתית בעצם? זה השאלה? אין לי מושג. בוא נתקדם קדימה. שנייה. תחפש בפרק על שמחה אמיתית. עכשיו אני, יש פרק על שמחה אמיתית. עכשיו בוא נתרכז. לגבייך, אני רוצה לגלות לך משהו שהוא ברור מאליו, אבל הוא ברור מדי, ולכן את לא מבינה אותו. אוקיי? אם עכשיו, עכשיו איך יכול להיות, אם זה ברור מאליו, אם זה כל כך ברור, למה אני לא מבינה אותו? אני אסביר בפשיטות. אם עכשיו
היית רואה חוטים שמחוברים אלייך, אז היית מרימה את היד, היית רואה שהחוטים משכים, היית אומרת, זה אני חלק ממשהו, מרובוט אחר. מישהו מפעיל. זה מישהו מפעיל. עכשיו, את לא רואה חוטים. עכשיו, אבל למה את לא רואה חוטים? עכשיו, אני רואה את החוטים. עכשיו, למה את לא רואה את החוטים? מה גורם לכך שלא תראה את החוטים? הסיבה פשוטה. כי מה שקורה זה, אם את חלק ממשהו, זאת אומרת, אני חלק מהמפעיל. כאילו, הנה, זה כדור הארץ, זה המפעיל, הוא שולט בי. אוקיי? אבל מה שקורה זה שהמציאות הזאת היא מציאות בגודל אינסופי. זה לא שאת אומרת, את יודע מי שולט בי? הנה, פה, זה שולט בי. אין את אין אפשרות לצמצם את זה, להגיד, הנה, הוא שולט בי. כי זה ששולט בו הוא כל כך גדול, שאת לא יכולה להגיד, הנה, הוא שולט בי. אבל אני איתך. רגע, שנייה. זה, אם מישהו מושך אותך בחוטים, מי שולט בי, הוא בחוטים, אבל זה לא נכון, כי מישהו שולט בו. מישהו שולט בו, אוקיי? נכון, זה אין סופי. עכשיו, זה אין סופי, עד שמגיעים לאין סופי, לגדול ביותר. שהוא כל כך גדול, שאין מעליו, כי הוא הכי גדול. הוא כאילו באין סוף, קחי מקום, מבחינת מקום, הוא הכי גדול. אז הוא שולט בהכל. אז הוא שולט בהכל. כל אחד שולט במשהו אחר, ובסוף יש את הראשון. אתה מגיע לשורש. את הראשון בשרשרת. אוקיי. אז הוא שולט בהכל. אוקיי. עכשיו, למה בן אדם שוכח את זה? כי ביום יום הוא לא יכול להגיד... למה בן אדם ביום יום שוכח שהמציאות שולטת בו? כי הוא לא יכול לחשוב להגיד, הנה זה מה ששולט בי. כי הדבר ששולט בך, אתה לא יכול להגיד, הנה הוא שולט בי. כי הוא לא קטן, שתגיד, הוא שולט בי. כאילו הוא כל כך גדול והוא כל כך שולט בהכל, ואין שום דבר שזה לא הוא, אז אתה לא יכול להגיד זה הוא שולט בי, כי אין שום אחד ששולט בך. זה לא שיש מישהו, נגיד, אני אומר לך, הוא שולט בך, אתה אומר, מי שולט בי? הוא, מי שולט בי? הוא. לא, לא, זה גדול כל כך. את יודעת על מה את לא יכולה לחשוב? על שני דברים, על כלום. את יכולה לחשוב על כלום, את לא יכולה, כלום, אחרי לחשוב על זה כלום. אבל יש עוד דבר שאת לא יכולה לחשוב על זה, על הכל. את יכולה לחשוב על הכל, אתה יכול לחשוב על הרבה מספרים, אתה יכול לחשוב על הרבה מקום, אתה לא יכול לחשוב על כל המקום, אתה לא יכול לחשוב על כל הזמן, אתה לא יכול. אתה יכול לחשוב על קצת מקום, אתה לא יכול לחשוב על אין מקום, ואתה לא יכול לחשוב על כל המקום. אתה לא יכול לחשוב על כל המספרים, ואתה לא יכול לחשוב על אפס מספרים. אין מספרים, איך אני אחשוב עליהם? זאת אומרת, אבל הדבר הזה הוא ענק, ולכן את לא יכולה לזכור שהוא שולט בך. אבל אני רוצה להזכיר לך שהוא שולט בך. כדי להזכיר לך שהוא...